שמואל שניצר, נשיא בורסת היהלומים הישראלית. שלום רב. צהריים טובים. צהריים טובים. אנחנו פה בכנס שבוע ישראלי בניו יורק הרביעי. מה שלומך? שלומי טוב מאוד. אני חושב שכולם גם מרגישים טוב. התחיל אתמול האירוע והיו כבר עסקאות. הרבה מאוד קשרים נוצרים. תשמע, אני חושב שאירוע בהחלט משביע רצון. אי אפשר לדרוש היום שיהיה משגע, כי התגובה היא בכל זאת לא קלה. אבל בהתאם לנסיבות הזמן, אירוע בהחלט משביע רצון. הובלת איזושהי התנגדות מאוד חריפה לגבי תהליך קימברלי. מה היו יכולות להיות ההשלכות גם בהגנה על בורסת היהלומים הישראלית במידה והתהליך שהובלת לא היה עובר? מה שקורה היה, הייתה הצעה מאוד מסוכנת מבחינתנו. יש הגדרה, definition, לקימברלי דיימנדס, לכל הקונפליקט דיימנדס, והגדרה טוענת שיהלומי המריבה הם יהלומים שבאים מאזורי מריבה, כשהכוונה הייתה בזמנו לאזורים באפריקה, שיהיו בהן מלחמות אזרחים. וככה ההגדרה נשארה כמו שהיא במשך 15 שנה משנת 2000, כן? לא יודע מה גרם לגורמים מסוימים במסגרת ה-WDC. החליטו החלטה לנסות להרחיב את התחום של יהלומי האדמים, יהלומי המריבה, גם לאזורי מריבה שנמצאים בטריידינג סנטר, באזורי סחר של יהלומים. משמע? במדינת ישראל, דוגמה אחת, אבל יש הרבה אחרות. אם יש איזה סכסוך, איזה קונפליקט במדינה, סכסוך שמטבע הדברים לצערנו יש היום בארץ, יכול להיות שהחליטו פתאום שמדינת ישראל היא בגדר מדינה שקשורה ביהלומי דמים, דבר שהוא אבסורדי לחלוטין. זו לא הייתה הכוונה מעולם, כשדובר על הקימברלי פרוסס, דובר על יהלומי מאזורי מריבה, מאזורי מלחמות באפריקה וכך הלאה. לא יודע מי הגה את הרעיון, אבל אני הראשון שעלה על העניין הזה שהוא מסוכן מאוד מבחינתנו, אבל יש גם אחרים, הרוסים, וכל אחד יכול להבין גם למה, התנגדו מיידית. ההודים, גם כן יש להם סיבות טובות, התנגדו מיידית. הסינים התנגדו, אחרים התנגדו. גם חברת דה בירסה הראתה אי שביעות רצון מהשינוי המוצע. היה ברור שהיה כאן עניין מגמתי, עניין פוליטי צר, ולשמחתי הרבה, אני קורא לזה מזימה, מזימה נכשלה. אז ההתנגדות שהובלת עשייה לא רק לבורסת היהלומים הישראלית, לפעמים השני מבין גם למדינת ישראל. בהחלט, היה כאן עניין פוליטי מובהק. ובוא נאמר שאני מאוד הופתעתי שהדבר הזה בא במסגרת קימברלי פרוסס, כי שם זה תהליך שאנחנו, מדינת ישראל, אני אישית הייתי, אני חייב לומר, אחד מהם, אבל אנחנו היינו אחד ממקימי היסוד של התהליך הזה, מתוך מגמה למנוע מלחמות אזרחים בעולם, מתוך מגמה למנוע מצב שיהלומים יממנו שפיכות דמים באזורים באפריקה. אבל מכאן ועד להשלכה הכל כך גורפת, אני לא חושב שמישהו חשב את זה, זו לא הייתה הכוונה, וזו לא הכוונה כרגע. כל שינוי הוא ממש פוליטי, זול, וזו הייתה תגובתי. אנחנו עומדים כרגע לפני תקופת בחירות בבורסת היהלומים הישראלית. האם יש לך ציפיות מהמהלכים שאנחנו הולכים לעבור כרגע? קודם כל יש לי ציפיות שתהיינה בחירות הוגנות, בחירות כמו שצריך, דמוקרטיות, ואני חושב שאלה בחירות מאוד חשובות. יש לנו 16 חברי הנהלה, מתוכם לפחות 10 מתחלפים בבחירות האלה. כשיש תחלופה כזאת, מאוד חשוב מי ממלא את הוואקום שנוצר. ואני כולי תקווה שאנשים יחרגו מנהגם, יחשבו במבט יותר עסקי רחב על האינטרס של מדינת ישראל, ענף היהלומים, וגם כאלה שבעבר לא התגייסו לעבודה ציבורית, ייכנסו הפעם. באמת, יירתמו למאמץ הזה, כי צריכים את מיטב הכוחות היום להנהיג את הבורסה. לכן אני מאוד מקווה שהוואקום הזה שיווצר עם 10 או 12 חברים חדשים, ימולא על ידי אנשים ראויים, ואני כבר שומע שמות שצפים, שמות טובים, אני משוכנע שהציבור ידע לבחור את האנשים הנכונים, כי התקופה לא קלה, תקופה מאוד מאתגרת, צריך הנהלה חזקה. יש לנו בפברואר, אנחנו מתחילים את שבוע היהלומים הישראלי, בבורסת היהלומים הישראלית. יש לי חוות דעת לגבי האירוע הבא שיהיה לנו? תראה, אני ראיתי באירוע האחרון שהתקיים בספטמבר, הוא היה כשבועיים לאחר התערוכה בהונג קונג, שהתקיימה בהונג קונג שבועיים קודם לכן. כולם אמרו לי, חבל הזמן, יהיה חלש, תראה מה היה בהונג קונג, לא היה טוב. להפתעתנו הייתה התערוכה הבינלאומית הכי טובה שהייתה אי פעם בארץ, עם למעלה מ-400 קניינים מחוץ לארץ, ולא רק קניינים פוטנציה, קניינים שקנו הרבה סחורות לפי כל המחקרים שעשינו, לפי כל הסקרים שעשינו. ככה ש...
אני חושב שמתערוכה לתערוכה אנחנו מפיקים לקחים, מגיעים קננים יותר מעניינים. דוגמה אחת רק זה הטורקים, וכל כך הרבה קננים הודים שהגיעו. באמת, נהיה מעניין, מחיה את כל העסק בארץ. אני משוכנע שבפברואר, בעזרת השם, התערוכה תהיה יותר טובה מהשנה בספטמבר, למרות הזמנים, כמו שאמרתי, מאתגרים ולא קלים. אנשים רואים בתערוכה בארץ הזדמנות מאוד מאוד טובה להיחשף להמון סחורות, ואתה, מי כמוך רואה את כמויות עצומות של סחורות שמוצגות בארץ, בעלויות אפסיות, לא עולה להציג בארץ, ככה שאני מאוד משוכנע שהעתיד עתיד התערוכות בכלל הוא יותר בכיוון של תערוכות בתוך בורסות וכך הלאה, ללא הוצאות גדולות, ללא דברים מיותרים. אתה שואל אותי לגבי פברואר, אני משוכנע שתהיה תערוכה מוצלחת עם הרבה קניינים, ושתחילת השנה תצעיד אותנו לעידן הרבה הרבה יותר חיובי מאשר ראינו לאחרונה.